שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגש הזה, שיהיה לכם ולכולנו כמה שיותר טוב וכמה שיותר מהר. לי קוראים שי צבן, מפגש היום התחיל באיחור. אמרכם הסליחה, אם אתם צופים בהקלטה הזו אחרי שהתחלת המפגש באיחור עוצמתי, היא זו שגרמה לכם לנטוש ולא ראיתם את ההודעה שלי על ההתחברות, אז אמרו לי, אני אפצה אתכם ואני אעזור לכם בכל דרך, בסדר? Talk to me, talk to me, I'm here, I'm here. אז לי קוראים שי צבן, ואנחנו על פניו במפגש השלישי במפגשי ההשלמה המיוחדים היהודיים To you, the people, ‫במתווה שנקרא חרבות ברזל, Swords of Steel, בקורס מבוא למערכות מידע. היום התאריך הוא התשעה 9 בפברואר, כן, כן, משכורות מתחילות להיכנס, ואנחנו רוצים להמשיך הלאה בנקודה שבה עצרנו מפגש קודם. ראיתם איזה עיצוב שיער? מפגש קודם. אנחנו דיברנו, חבר'ה, על רכיבי המחשב והחלק שבו אני מאפיין על בסיס, נקרא לזה, קטגוריות חומרה עיקריות, מחשבים או צי מחשבי רלוונטי. למשתמשים בחברה, זו הייתה הסוגיה האחרונה, ואני רוצה קודם כל להתחיל בשתיקה קטנה, אני בדרך כלל לא שותק, אתם מכירים אותי, על מנת שאתן לכם כבר עכשיו את ההזדמנות, במידה ומישהו מכם רוצה לבטא איזושהי שאלה או קושי או כל עניין שעלה לו במסגרת התחלת העבודה, אני מדבר על השלבים הקודמים שלה. היו גם כאלה שכבר פנו והשתדלתי לעזור, אבל אם אתם רציתם ככה לחכות קצת למפגש, אני אשמח לשתוק שנייה, ואם היה משהו, לאלה שהוא שהתחילו, אני יודע שהרבה לא התחילו והכל בסדר, נכון? דיברנו. אבל יש מישהו מכם שהתחיל ועלו לו שאלות בעקבות ההסברים בפרקים הקודמים, אולי נתחיל מזה, אז אני אשתוק קצת ו... תארו לי, אחרי זה נראה מה נשאר לנו בדברים ואני אשתף מסך ונעשה מה שצריך. אז קודם כל חצי דקה שי שותק כדי לתת לכם הזדמנות לשאול. התנועה הזאתי, שי שותק. אתם יכולים לכתוב בצ'אט, אין שאלות, לפחות שאני אדע שהתחברתם באמת, חוץ מדניאל. מילה שלנו התחבר, כמו כריש. מה אתה אומר? טוב. לדניאל אין שאלות, אני מקווה שאין שאלות, שאלות גם לאופק, לשני, לעמית, לעומר, הודיה וכולי. והם חזרו אלינו למרות האיחור העוצמתי, ולא חלילה חזרו, טוב, מה זה חלילה? גם מי שחזר לישון, זה לא חלילה אח שלי, כל הכבוד שתישן ואני מקווה שאתה מרגיש טוב ואתה קם אה, שמח וטוב לב, אבל אה, רק רציתי לוודא. בסדר, אז אנחנו בכל מקרה מיד נפתח אם מישהו יצטרף באיחור ואז תהיה לו שאלה, אני אה, אבצע re-tracing ואני אארך אה, אה, למענה גם. אז אנחנו מיד פותחים את מערך השיעורי היפה, Swords of Steel ונראה איפה עצרנו, לא היה לנו, אין לנו עוד יותר מדי חומר לעבור עליו ברמה היונית, guys, אבל כן אני הייתי רוצה שתנסו כבר להתקדם תוך כדי, so let's see how we roll. אה, אוקיי, לכו לפה, לכו לשם, דיברנו כבר על רכיבי חומרה, אין נורא כיף, ואני עובר ליישום. של הנדרש הבא. הזכירו לי בבקשה, אם מישהו מכם בעניינים, אם לא אני אנסה לבדוק בעצמי. אנחנו דיברנו כבר לפי רכיבי המחשב, ואת זה אני יודע. בניית טבלה של מעבד וכולי. האם דיברנו, גבירותיי ורבותיי, על אפליקציית סינבנץ' ובדיקת נתונים במחשב עם תוכנה? הגענו לחלק הזה? נראה לכם בדיוק איפה זה. לא. לא, נכון? זה מה שזכרתי, רציתי לוודא. שלא תהיה כפילות. אז תודה רבה. אני כבר חוזר לזה. ולפה. בואו נלך לכאן. הנה. אז על תשתיות חומה ורכיבי המחשב דיברנו. פרק 7, של רכיבי המחשב Case study, באפל 1, אגיד לכם את האמת, לא חייבים אותו באמת לעבודה. בטח לא במקרה שלכם, אז למרות שלא סימנתי אותו באפור בהתחלה, אני אסמן אותו באפור כרגע. אבל כן אני רוצה שנעבור על הרכיבים או על הפרטים השונים, רגע, זה נותן לי יופי, בתוך העבודה עצמה, ונעבור לנדרש, שהוא למעשה נדרש חמש, בסדר? נדרש ארבע לדעתי דיברנו, בסדר? מיטב זיכרוני, אם אני טועה תגידו לי. נדרש חמש? עדיין לא. מה שקורה בנדרש חמש זה כך. נדרש ארבע בא ומדבר על חברה, או החברה, שנבחרה, ואומר, לפי הגדרות מסוימות שנתנו לרכיבי מערכת המחשב בפן התשתיות, מעבד, אחסון וכן הלאה, אני מתאר אילו רכיבי מחשב נבחרים ולמה בדיוק. יש לנו בעצם תיאור של הרכיבים כאן, ויש לנו את ההסברים השונים מתחתיהם. זה אחד. אבל אני רוצה, מעבר למידע הכללי של מעבד יותר חזק או יותר חלש, שנדע גם לכמת את זה למספרים, חבר'ה. ולכמת למספרים, כלומר, אם קניתי מחשב או אני שוקל לקנות מחשב, אני באמת רוצה לדעת את הביצועים, ולא סתם באוויר, מעבד חזק חלש, אלא איך המחשב כמערכת מתפקד, הרי זה תלוי גם בהתאמה בין הרכיבים וכולי, אז אני יכול להוריד אפליקציות שבוחנות את הביצועים הללו. יש מגוון רחב של אפליקציות כאלו שזמינות בשוק, Geekbench, יש לנו בלנדר, יש לנו ספידומטר ועוד. והאפליקציה שאני בחרתי לעבוד איתה, היא אפליקציה שנקראת, לטובת המטלה, היא אפליקציה שנקראת Cinebench. זו אפליקציה שיודעת לבצע דירוג של ביצועים, ממש לתת ציון ביצועים, ציון עוצמה משוקלל, למחשב שלכם. לא משנה אם זה נייח או נייד, מניח שאצל רובכם זה יהיה נייד. ומה שאתם צריכים לעשות, ברובד הכי בסיסי, על המחשב שלכם, כן? לא מחשב שהמצאתם, או משהו חדש, או קשה להשגה. על המחשב שלכם, אתם צריכים להוריד את האפליקציה הזו, שהקישור אליה מופיע במחברת, אני תכף אצרף אותו גם לצ'אט. מומלץ מאוד לעשות את זה עכשיו, אני אתן כמה דקות, שתדעו שהסעיף הזה מאחוריכם. כמובן שמי שמסיבה כלשהי לא יכול או לא רוצה, זה בסדר, תעשו את זה אחר כך. יש לכם הקלטה, אבל מה אכפת לכם לבדוק שזה עובד ולהתעדכן איתי אם יש איזושהי בעיה טכנית? אני כבר שולח לכם את הקישור, Don't you worry, ובתוך הקישור הזה אתם בוחרים באפשרות ההורדה המתאימה Windows או Mac, אני משער שכאן כל הנוכחים יש להם windows תקנו אותי אם אני טועה. אם יש לכם Windows אתם בוחרים באפשרות הראשונה, לא ARM, ואם יש לכם Mac אז Mac. ואז אתם מפעילים את התוכנה ובוחנים ביצועים, כפי שאני אראה עוד מעט. לפני שנעשה את זה, אני אעתיק את הכתובת האתר. שימו לב, כדי לבצע את הסעיף הזה, גם אם אתם אומרים, שי, עוד לא התחלתי את העבודה, מה אתה רוצה? אחיי ואחיותיי, סינבנץ' או מדידת ביצועים ופרשנותם, זה מדרש בלתי תלוי בקודמיו. הווה אומר, זה נדרש שאתם מיישמים כדי לבחון את הביצועים של יחידת הקצה הממוחשבת שברשותכם, גאיז, לא קשור לאפיונים, לניתוח החברה, אתם איתי, אז גם אם קמתם מאוד הפוכים הבוקר מסיבה זו או אחרת, ונקווה שרק מסיבות טובות, אין שום מניעה להיכנס, להפעיל על המחשב שלכם, ותכף נראה יחד מה עושים עם ציון הביצועים הזה. בסדר? Okay. בום. Okay. התוכנה שוקלת כמעט שתי ג'יגה. אמת. נו, אז שווה להוריד את השני ג'יגות האלו. אני גם אראה לכם איך זה עובד ההורדה. אין לך שני ג'יגה, אחי? וואי וואי וואי. אם אין לך שני ג'יגה, אני דואג לך לא בגלל העבודה. אני דואג לך כמעט כשתריט קומפילציות ו-VMים. עכשיו... אז בוא ניכנס. איזה מבין השניים להתקין לווינדוס? צריך את הראשון, אם אתה ווינדוס. בוא ניכנס, נראה לכולם. נראה גם שהלינק עובד, כן? כי לפעמים פתאום משהו יכול להישבר. סינבנץ', בבקשה. זהו. עובד חבל על הזמן. סליחה? עובד חבל על הזמן, אמרתי. וואו, תותח אתה. אגב, מי שיש לו, לפעמים ישנם סטודנטים מדהימים שהמחשב שלהם פח אשפה. אני בכוונה אומר את זה, סטודנטים מדהימים, כדי שלא תחשבו חלילה שאם אני אומר על מישהו שיש לו מחשב פח אשפה, זה כאילו אני מסתלבט עליו. ממש לא. Love you guys. אבל יש ביניכם אנשים שהם אנשים מדהימים, והמחשב שלהם, מחשב, זה חפץ, בסדר? הוא פח אשפה. ואלו מביניכם שיש להם מחשב פח אשפה, אז צריך לראות מה עושים, יש כמה אפשרויות. בינתיים, אני נכנס לדאונלוד סינבנץ', כי זה לא עובד בהכרח, פנו אליי איזה שלושה סטודנטים מהקבוצה הכללית, אמרו לי, יש לי מחשב שקניתי לפני שש שנים, וקשה לו להריץ את זה, הוא נתקע באמצע וכולי. אז תכף נדבר גם על מקרים כאלו. בינתיים, אם יש לי Windows, אני לוחץ על האפשרות הראשונה מבין השתיים, אם יש לי Mac, Mac OS, huh? Mac OS. אז אני מוריד את האפשרות האחרונה. האפשרות האמצעית נועדה למחשבי Windows שיש להם מעבדי ARM, אתם המעבדים שבגדול נשענים על הארכיטקטורה שיש בטאבלטים ומובייל, וגם ה-M1 של אפל, אבל לא הגיוני שלאף אחד מכם יש Windows עם מעבד ARM. זה לא, פשוט לא קורה, אני חושב שהוא לא, הוא לא נגיש לציבור הישראלי, הוא עם ביצועים לא קשורים לכלום גרועים, זה לא. ולכן Windows זה בוחרים בראשון, ומק או אס בוחרים בשני. עכשיו, ברגע שאתם מורידים את הקובץ, ומחכים קצת, כי יש כמה ג'יגות, ובואו נראה באמת, אני אוריד את הגרשה של Windows, למרות שאני לא יכול להתקין אותה בשביל הספורט, נראה סתם, נקבל תחושה כמה זמן לוקח להוריד את זה. לי לוקח דקה ותשע עשרה להוריד את זה. יכול להיות שאצלכם, כתלות בחיבור, זה יכול לקחת יותר או פחות. וזה מוריד קובץ זיפ, בסדר? קובץ זיפ, אני מניח שרובכם יודעים, זה קובץ מכווץ. ואני צריך לחלץ אותו, מה שנקרא, לפתוח אותו לתיקייה יהודית, ורק משם להריץ אותו. עכשיו, עוד דבר למי שיש ווינדוס, אני לא כל כך התנסיתי בהרצה בווינדוס, אני יודע שזה עובד בדרך כלל, אם אין לכם מחשב פח, אבל עוד טיפ שהציע מומחה ווינדוס, שהיה בקבוצה הקודמת, זה אמר שייקה, תריץ את זה כאדמיניסטרטור כדי שלא יעשה בעיות. אני לא יודע אם זה נדרש או לא, אבל קליק ימני ורן run as אחרי ההתקנה יכול לעבוד. בכל מקרה, קודם כל מקבלים זיפ, בואו נראה את זה. אחרי שהוא יסיים את ההורדה, כרגע הוא עדיין בעולם של דאונלואוד, הנה, אצלי במק, הוא אוטומטית עושה לו אנזיפ כזה. אצלכם, זה, אתם תצטרכו לעשות חילוץ, כלומר, יהיה לכם קובץ זיפ. ואז תצטרכו לעשות לו אקסטרקט, ולהעתיק את זה או לפתוח את זה במקום מסוים, ורק משם, מתיקייה לא מכווצת, אתם תוכלו להריץ את האפליקציה עצמה. האפליקציה עצמה נקראת סינבנץ', פה, הגודל של האותיות אצלי קטן, אני יודע, אבל זה סינבנץ' אקזקיוט. אני לא יכול להריץ את זה, כי את ה-VM שלי של Windows אני כבר מחקתי. עכשיו, בואו נראה שואלים פה בצ'אט, בוחרים בראשון או השני? אני משער שהשאלה שלך הייתה לגבי מה להוריד, נכון? אם אני טועה תגידי לי, אבל אם יש לך Windows את בוחרת בראשון, ואם יש לך Mac את בוחרת בשלישי, האמצעי מבחינתנו לא רלוונטי אה, עד הודעה חדשה. ואחרי שעשיתם את זה, ואחרי שהורדתם את הראשון בלינקים, אם יש לכם Windows, או את השלישי, אם יש לכם Mac, אז מגיע אקט ההרצה. השתדלו להוריד בנחת רוח, אבל במקביל, אני מראה לכם איך אני מריץ. אצלי ההרצה היא טיפה שונה, כן? תמיד המקים אוהבים לעשות את הכל אחרת, אז אני הורדתי את האפליקציה ואז היא מופיעה לי בתוך המסך הזה, סינבנץ', אצלכם זה יותר פשוט בווינדוס, פשוט עושים אנזיפ, משחררים את זה מתוך הקובץ המקווץ יחד עם יתר הקבצים, dependencies וכו', ואז לוחצים על הקובץ ההפעלה, cinebench.exe. אני אראה לכם אותו, למרות שרואים אצלי בקטן, אתם רואים פה? סינבנץ' אחרי ששחררתם את כל הקבצים מהקיבוץ, סינבנץ' .exe, executable, אצלי כאמור זה מעט שונה, ואני מפעיל אותו. תראו איזה יפה, אתם רואים? שא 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 יש לי מטריה. שא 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 אני במטריה. עכשיו,

מולטי-קור וסינגל-קור, כאן יהיה לכם כפתורי סטארט. לחלקכם יהיה גם כפתור סטארט בחלק העליון, שהוא GPU, שהוא הכרטיס הגרפי. לי אין מחשב עם כרטיס גרפי נפרד, והכרטיס הגרפי או עיבוד גרפי המובנה אצלי במחשב הוא לא מאוד חזק, הוא M1 דול ראשון. ולכן אין לי אפשרות לבוא ולבחון את החלק הגרפי, וגם אם לכם אין אפשרות לבחון את החלק הגרפי, לא נורא. אנחנו נסתפק בביצועים כלליים יותר של ה-CPU, שזה מה שכן מופיע וזמין. once הגעתם לפה, אבל רק אחרי שהגעתם לפה, ואני כמובן לא ממהר, אז ההפעלה של מכונת מדידת הביצועים המטורפת הזו היא מאוד פשוטה. לוחצים על סטארט ומחכים. אני אעשה זאת, למרות שכבר חישבתי לדעתי, ונראה לאן אני אגיע מבחינת ציון משוקלל של המחשב הדי ישן שלי. זה מדהים אותי שכתוב פה סינבן של 2024, כי המחשב שלי הוא מ-2020, ואני מרגיש כאילו קניתי אותו אתמול, מבחינת זה שהזמן טס, כן? גם חמסה חמסה מבחינת זה שהמחשב מתפקד נפלא, אבל הזמן ממש טס. בכל מקרה, ה-CPU מולטי-קור ו-CPU סינגל-קור. מה ההבדל בין שתי השורות הללו? מולטי-קור וסינגל-קור. אז מה שקורה זה שבמחשב שלכם, גאיז, במעבד יש כמה ליבות, בסדר? והליבות הללו, או הפיצול לליבות בגסות רבה, מאפשר לתוכנות שיודעות לנצל את הארכיטקטורה הזו לרוץ הרבה יותר מהר, כי הן מפצלות את המשימה הגדולה להרבה, או לכמה, תתי משימות שכל אחת מהן פועלת על ליבה נפרדת. חלק מכם יודעים את זה יותר טוב ממני, אבל למי שפחות בקטע, משל למה הדבר דומה? נניח שאני רוצה להוביל הרבה מאוד ציוד, בסדר? או אפילו אה, מכונה ענקית ממקום למקום. עכשיו, להוביל את המכונה הענקית הזו על רכב יחיד, זה יהיה מאוד מסורבל. אה, זה רכב שאין לו מספיק מקום על הגג, והמכונה יכולה ליפול וכן הלאה. מאוד יכול להיות שדרך יעילה יותר תהיה לפרק את המכונה, או לפרק את הרכיב שצריך להוביל, לכמה חתיכות, ולשלוח כמה מכוניות או כמה מובילים אחד עם כל חלק, כדי להגיע ליעד מהר יותר. עכשיו, לא כל הפעולות שמבצעים במחשב יודעים לנצל את ריבוי הליבות. גלישה באינטרנט, דפדפנים, יישומים משרדיים, בדרך כלל הם לא מספיק כבדים ואין להם אופטימיזציה לעבוד על כמה ליבות של מחשב בו זמנית, ולטובת העניין, צריך גם ללחוץ על סטארט אחרי שמסיימים בחלק השני של מדידת הביצועים שנקרא סינגל קור, שזה מהי העוצמה של ליבה בודדת, כלומר הכפתור הראשון מבין, הש... אצלי זה הראשון, אצלכם אולי זה השני, אבל הכפתור הש... הראשון מבין השניים שזמינים אצלי, שלצידו כתוב CPU מולטי קור בעצם בא ובודק מהי מהירות הביצועים במחשב, עבור אפליקציות כבדות שמתוכנתות באופן שיודע להתפצל ולנצל את ריבוי הליבות כדי לבצע את המשימות במקביל ובכך לקדם את התהליך הממוחשב כולו בצורה מהירה יותר. CPU מולטיקור עובד בהרבה מקרים במשחקים, בעיקר משחקים חדשים, עובד בעריכת וידאו, כמובן וכמובן שעובד ביישומים של מידת מכונה או עיבודים מורכבים של דאטה בתוכנות רבות וכן הלאה. לגבי קידודים זה די משתנה, אבל אנחנו לא צריכים לדעת מה בדיוק מנצל כל רכיב, אלא רק לדעת שבסך הכל לבוא ולהגיד יש לי מחשב מהיר זה עד כמה תוכנות כבדות פועלות עליו מהר לפי ציון מולטי-קור ועד כמה תוכנות דווקא קלות או משרדיות עובדות עליו מהר שהן מנצלות בעיקר סינגל קור, ולכן אנחנו מודדים ביצועים גם וגם. עכשיו, מעבר לזה, כמובן שסינבן שיודע גם לבדוק עקרונית עוד משימות, אבל אנחנו נתייחס לציון המעבד ברמה הכללית, ואני פשוט אמור ללחוץ על סטארט בראשון, ואז מה שאני מקבל זה בתור התחלה מסך ריק. אבל, לא ללחץ. כי כמה רגעים או דקות או שניות, לפתע פתאום אני אראה משבצת קטנה. המשבצת הקטנה הזו מתארת לי מצב שבו הבנצ'מרק הזה התחיל לעבוד. ואתם תראו שנפתח גם, לא יודע אם רואים כי זה קצת קטן, אבל לצד הסטארט הזה, נפתח שעון עצר קטן, זה מתחיל מעשר דקות, טיימר, וזה יורד כלפי מטה. וככל שזה יורד, לאט-לאט, מה שאתם תראו פה מתקדם, והוא יתחיל לחשוף טפח ועוד טפח, חתיכה ועוד חתיכה מפאזל, כדי להראות את ההתקדמות. אחרי שעשר הדקות של ההערצה הסתיימו, וכמובן ההתקדמות בפאזל תהיה בהתאמה, אז ייפלט מבחינתי הציון, במקרה הזה המולטיקור, של המעבד שלי. בקשה אחת, אם רלוונטי, כשאתם מריצים את התוכנה הזו, תדאגו בבקשה, מי שמריץ עכשיו אין בעיה, תישארו בזו, אבל תשתדלו שכל יתר התוכנות ללא יוצא מן הכלל, דפדפנים, משחקים, לא יודע אם אתם מתכנתים, דוקרים, קומפיילרים, עניינים, תשתדלו אם אתם יכולים, שכל השאר יהיה סגור. למה? כי מן הסתם, כשאני רוצה למדוד בצורה מלאה ביצועים של מערכת, אני רוצה שהמדידה תהיה מדויקת והיא תראה את כלל הביצוע שהמערכת מסוגלת להפיק. אם המערכת היא מאוד עמוסה ביישומים אחרים שפועלים ברקע, אני יכול לקבל ציון נמוך, שלא משקף חלילה את היות את המערכת חלשה, אלא את העובדה שפשוט העמסתי אותה קודם, בסדר? זה כמו לבוא ולהגיד, בוא נבדוק כמה המקום יש בתא מטען של מכונית, אבל רגע לפני שנבדוק את זה, בוא נדאג שיהיה מלא זבל בתא המטען. אתה לא עושה את זה, נכון? יופי. עכשיו אתם מוזמנים להתחיל לנסות לעבוד עם זה. וגם נראה בהמשך אילו ציונים יתקבלו תוך כדי תנועה. ובואו נראה בצ'אט אם יש שאלות לגבי אופן היישום של הדבר הזה וכן הלאה, למי שהתחיל. אני רוצה, ברשותכם, לתת איזו עצירה קטנה בהקלטה, כדי שגם תוכלו לשאול באופן חופשי, ונראה מה דעתכם. אני אשמח מאוד אם לפחות חלק, כן? שכן בעניינים, אני יודע שאולי חלק גם יתחברו מטלפון נייד או משהו, אני משער. אבל אני כן ארצה לתת הזדמנות למישהו מול מחשב ומסוגל לעשות זאת, טיפה להתקדם בהקשר הזה ולדווח לי אם בכלל זה עובד, אם הוא יודע על מה ללחוץ, אפשר גם לשתף לי מסך מחוץ להקלטה ואני אעזור, דברים כאלה, אז אני עוצר לרגע את ההקלטה לאיזה דקה-שתיים, ואז אנחנו נמשיך לפי התקדמות שלכם, בסדר? אוקיי, okay. אז אנחנו מחוץ להקלטה טיפלנו בכמה בעיות של חבר'ה יקרים, ואנחנו רוצים לסכם את הטיפים. הטיפ הראשון שלנו עליכם הוא, אחרי שהורדתם את הקובץ המקווץ, תדאגו לעשות אקסטרקט, כי זה קובץ מקווץ, לחצן ימני אקסטרקט, או חלץ, אם זה בעברית, ודאגו לחלץ את הקבצים לא לדסקטופ, אלא לאיזושהי תיקייה, נאיבית בקונן C, בסדר? כדי שזה יהיה במקום שכנראה יהיה קל למחשב לגשת אליו ולא יהיה עברית-אנגלית וכאלה, זה אחד. דבר נוסף, נניח שעשיתם את החילוץ של כל הקבצים לתיקייה חדשה בקונן C, המתנתם את פרק הזמן הרלוונטי לחילוץ והכל בסדר, והגעתם אפילו למסך הזה. על פניו, זה עובד נפלא. אבל עדיין יכולות לחול שגיאות. נמצא איתנו אדם שאני לא אסגיר את זהותו, שמו המלא שמור במערכת מטעמי צנעת הפרט, והוא הסכים ברוב טובו לשתף אותנו בתקלה שהוא חווה בתהליך הרצת ה הזה למדידת הביצועים. כשהוא לחץ, אותו אדם, גם על CPU מולטי קור וגם על CPU סינגל קור, הוא קיבל הודעת שגיאה. בהודעת השגיאה נכתב אזהרה, המחשב שלך הוא פח אשפה על גלגלים, ולכן אנחנו לא מודדים ביצועים לפח אשפה. עכשיו, זה בסדר, ואני לא אתחיל לסבך אתכם עם עוד בנצ'מרקים וכולי, למי מביניכם שנתקל ספציפית בארור הזה, קבלו איך אתם עובדים. אתם לוקחים את המחשב, אני רק אראה לכם, אני חייב לעשות צילום. Uh... מי שקיבל את הודעת השגיאה הזו ולא הצליח להתגבר עליה, בסדר? וזה קורה, כי הוא שמר את זה בקוננסי והכל בסדר, והריץ את זה כאדמיניסטרטורי, הכל הוא ניסה. אז מה שעושים זה ככה. עליכם ללכת לסניף טמבור הקרוב למקום מגור... מגוריכם. אפשר גם ללכת להום סנטר או לאייס. קונים גלון צבע כחול. שימא צבע כחול שי, לוקחים את המחשב, צובעים אותו בכחול, וזורקים אותו לים. כמובן, מיד אחר כך קונים מחשב חדש, במיוחד לקורס שלי. זהו, פתרתי את הבעיה. אבל עכשיו, ברגע של רצינות, בגלל שאני לא רוצה לסבך אתכם עם תוכנה אחרת וכן הלאה, בטח לא במתווה, אז, וקבל ותגיד לי אם אתה מסוגל לעשות את זה, כי אם לא, אני אעזור לך גם בזה. אני רוצה שתייצר סרטון של צילום מסך, מצידי צלם את עצמך עם האייפון או מתוך הווינדוס, בטוח יש להם תוכנה או אפליקציה לסקרין קפצ'ר, אבל לא תמונה, סרטון. ואני רוצה שאתה תראה לי על המחשב שלך סרטון, קצר. את התהליך. שבו אתה מבצע את ההפעלה ונתקל בארור ונתקל בהודעת השגיאה של הפייל. מבחינתי זה סוג של הקלה למתווה חרבות ברזל, כי בקבוצות רגילות, לפעמים אני אומר תחפשו גרסה של שנה קודמת שמתאימה למחשב המפוכפך שלכם, ספציפית אתכם אני לא רוצה להעביד בפרך במרכאות בהקשר הזה, ולכן סרטון שמראה לי את הדבר הזה, כדי להראות שסטודנט עשה את המאמץ העקרוני של ההתקנה, וכשיהיה לו מחשב נורמלי, הוא ידע איך לעשות את התהליך ולמדוד ביצועים שזה חשוב לדעתי, וכן הלאה. ואז תצרפו לי לינק לסרטון הזה, תעלו אותו לא אכפת לי לאן, לדרום בוקס, ליוטיוב, בקישור מוסתר, וואטאבר שבא לכם, בסדר? ותצרפו לי לינק. שי יקר, במדידת סינבנץ', קיבלתי תקלה טכנית, לאור העובדה שהמחשב שלי הוא פח אשפה. להלן קישור המוכיח זאת, ובהתאם לסיכום עם מתווה חרבות ברזל, לא התקנתי, לא מדדתי. שואל דניאל בן עמי, איך קוראים לתוכנה של בדיקת SSD ל-Windows? לדעתי, Black Magic תעבוד גם אצלך. היא נקראת Black Magic, מה בדיוק? Black Magic מג'יק Speed Test זה אני עונה לך כרשות, לכל שאר החבר'ה צריך לעבוד על סינבנץ' בלבד. בינתיים, עדן, מה קורה? הוא עדיין מעתיק לך במחשב המדהים? הוא על 94, יש התקדמות. וואו, עדן, ההתרגשות. מעניין אם בסוף זה יעבוד לך, אם זה יעבוד לך, או שאת תהיי באותו מקום של סרטונים. בסוף אני אקבל מלא סרטונים, אבל אף אחד לא מצטער. אני אפתח את הפה, אין לי סבלנות. כולם קנו מחשב באלף שקל, זה סטודנטים, אני מבין אתכם, אחים שלי, הכל טוב. דווקא לא, האמת שאני השקעתי, אבל יש עליו פשוט דברים, אני צריכה למחוק, ואין לי אינטרנט. אבל דווקא מחשב טוב. כן, אוקיי, okay, בסדר. Um, כמובן, אני צוחק בזה, גם סטודנטים היה צריך עם מחשב מאוד חזק, אבל אותי אישית, אגב, זה מאוד הפתיע. מאוד הפתיע ומאוד החכים. לדעת שלפעמים גם חלק מהסטודנטים, היה לי סטודנט שקנה מחשב ב-4,000 שקל, ולא שם עליו הרבה תוכנות, ועדיין לא עבד. ובאמת ראיתי, כשנכנסתי איתו ביחד למפרט המחשב, שמכרו לו מחשב במחיר מופקע. עכשיו, עברו כבר כמה חודשים, הוא לא יוכל לרעוש החזר לדעתי, אבל uh, זה קורה גם לפעמים לצערנו. שי, בבקשה. אחרי המולטי-קור צריך לה להריס את הסינגל-קור? חייב? כן, כי מולטי-קור עוזר לך להבין איך אתה מתפקד בריבוי משימות, וסינגל-קור הוא סוג של מדד לסנפינס, איך המחשב מגיב לתוכנות ספציפיות מהר. ואתה רוצה בדרך כלל גם את זה וגם את זה, על מנת שלצורך העניין גם קומפילציית קוד מורכב או איזושהי אנליזה גדולה או רנדר של וידאו ארוך יהיה מאוד מהיר, זה בגסות רבה חלק מהיישומים של מולטייקור, ואתה גם רוצה כשאתה פותח וורד או אקסל, אתה הולך לחכות שעתיים. אז זה שני היבטים או דפדפן שאתה מדפדף באינטרנט זה שני היבטים פחות או יותר של מהירות ביצועי מחשב לאפליקציות שונות. בדרך כלל אתה רוצה גם וגם. סינגל קול ומולטי קול. בואו נראה אצלי דרך אגב, אם בזמן ההדרכה שהענקתי לכם, זה סיים. עכשיו, אבל אני לא מבין, זה השארתי, זה צריך לשים את זה בעבודה, למה אנחנו עושים את זה? לא, חייבים לשים בעבודה כמובן. שוב, אמרתי, מי שיש לו בעיה טכנית שלא מצליח להתגבר עליה, אז אני אקבל כהקלה לחרבות ברזל סרטון שמראה את התהליך שהוביל לתקלה. אבל... דבר, זה, זה עובד לי, אני רק שואל מה אני צריך לעשות עכשיו תצלום מסך לשמור את זה כדי לא להריץ את זה עוד פעם? נכון, בוא נראה לך בדיוק אצלי, נשים את זה בדסקטופ אחרי שסיימתי, זה אמור להציג לי משהו פחות או יותר בסגנון הזה עכשיו יש לי כאן, פה למעלה, אני אולי אעתיק את זה למסך כדי שתראו, למרות שזה מועטה גם למחברת, אבל זה מה שנקרא יותר נחמד נעשה וחי. שנייה אחת, ונשתף פה. הנה. ואז מה שקורה זה שיש לכם את הנתונים. הופ. או. לא העתקתי טוב. בושה וחרפה שאיכוני. נעתיק שוב. סקרינשוט יפה. סקרינשוט יפה. קשה לי לראות. אפילו כשאין, הנה. סייב טו קליבורד. אתה חייב לעבוד לי עכשיו, די. הפסיק לעשות פדיחות. הנה. זה הסינבנט של 2024. כמובן עושים את זה גם על סינגל קור וגם על מויטה קור. קודם כל אתה עושה סינגל קור ואתה מדביק. עכשיו, כשאתה מריץ את הסינגל קור, ההדבקה הזאת נותנת ציון, שאותו אפשר להשוות גם וכולי, אבל מה שיפה בסינבנץ', הסיבה שאני התעקשתי על האפליקציה, ולא על גיק בנץ וכאלה, שהם גם אחלה ומאוד מקובלים, זה שסינבנץ', מעבר להיותו מדד מוחלט, ממש ציון ביצועים, אני קיבלתי 311 נקודות, זה שהוא גם מראה לי איפה אני ביחס לחבריי, כלומר, ומראה מעבדים אחרים שיכולים להיות מעליי או מתחתיי, <coughs> סליחה, ואת העוצמה היחסית של הביצועים שלהם. אפשר לראות שאני מעבד m הבסיסי ביותר, לא קיבלתי ציון מולטייקור מאוד חזק. מצד שני, אני גם לא מאוד רחוק עקרונית, כן? מאינטל דור 12, i7, 1280P. אני כן משמעותית יותר חלש, אבל אני לא בסדרי גודל יותר חלש. עכשיו, אני יכול להריץ בדיוק את אותו דבר גם על מולטי קור, סליחה, על סינגל קור, ולראות איפה הוא יהיה שם. זה מה שאני הולך לעשות. עכשיו, השאלה הגדולה היא, בגסות רבה, אחרי שקיבלתי את התוצאות, זה סבבה, שייקה, הנה שמתי לך, הדבקתי לך, עשיתי את התהליך הטכני, what's next? נכון? כי שמתי, אבל מה, אני לא ככה? קופי-פייסט וסיימנו? אז בגדול, וזה מה שציינתי פה, יש להסביר, ותכף נעשה אתם יודעים מה? חכו שנייה, אני אעשה גם את המולטי-קור בינתיים, שתראו איך זה נראה. אני חושב שזה מאוד משמעותי, אבל כי זה אותו רעיון. ריחד פה תן לו לרוץ על הסינגל, סליחה, זה היה מולטי. תן לו לרוץ על הסינגל. ואני חוזר לוורד פה. ואחרי שהדבקתי, אני מתחיל להסביר, אבל בקטנה, ממש בקטנה בפסקה. מה השימוש העיקרי שלכם במחשב שלכם? האם אתם מצפים לציון מאוד גבוה ביחס לאחרים או ציון נמוך? למה הכוונה שלי? בואו נהיה פשוטים, בסדר? נניח שאני גיימר, ואני יודע, אני השקפתי על המחשב שלי 8,000 שקלים. ברור שאני מצפה לביצועים גבוהים יחסית. לא להיות בתחתית הסולם או מתחת למחשבים מאוד ישנים או CPU מאוד ישנים, אלא באמצע או למעלה וכן הלאה, בסדר? עכשיו, יכול להיות שמישהו אחר אומר, מה פתאום, שי? אני, אין לי מה לעשות עם המחשב. אני קניתי אותו נטו ללימודים, אני כותב איתו וורדים, אני מריץ סקריפטים מאוד פשוטים של פייתון בלימודים. קניתי מחשב סביר, אבל לא, לא הייתה לי שום ציפייה, רצון או תשוקה להוציא סכומים כספיים מאוד גדולים. ובטח שלא לשלם עכשיו, איזה 9,600 שקלים על מקבוק פרו, בסדר? ונתתי פה אפילו הדגמה לכתיבה, שהיא קצת בניסוח מצחיק, אבל נותנת כיוון. שלום רב, שמי שייקה, ויש לי מקבוק, M1 2020. היישומים שאני מריץ עליו, המטרה, כדי לבוא ולנמק האם זה בסדר, לא בסדר ליישומים, היישומים שאני מריץ עליו הם משרדיים בעיקרם. זום, אופיס וכאלה. אז אני מצפה ומקווה שהמחשב שלי יתאים למחשב סטנדרטי ומעלה, די קרוב ל-i7 דור 12 סדרה p, אבל יהיה רחוק, והוא אכן רחוק, ממפלצות הביצועים של מחשבים מרובי ליבות וכן הלאה. בסדר? אז אני יותר חלש משמעותית, למשל, מאינטל שולחני i9. או ממעבד רד ריפר, שהוא על גבול של מעבד שרת דור ראשון, וכן הלאה וכן הלאה. אבל אני לא קיבלתי, למשל, שאני יותר חלש מאינטרנט, מאינטרנט, מאינטל דור 10 וכאלה, בסדר? תזכרו, אנחנו באינטל דור 13. להיות קצת יותר חלש מאינטל דור 13, שבדרך כלל מסומן עם 1-3 משהו בשם שלו, זה בסדר. להיות קצת יותר חלש מאינטל מאוד ישנים, זה קצת יותר בעייתי, שוב, תלוי ביישומים. לי לא כזה קריטי, אבל פוטנציאלית. עכשיו, אני יכול גם בתשובה שלי להתייחס לסינגל קור ולמולטי קור, כי אצלי במולטי קור אין לי בכלל עבודה. אתם מבינים? הסינגל קור אצלי הוא דווקא יותר חשוב. קרוב זה ככה. תכף יהיה לנו גם את הציון שלי, של הסינגל קור, ונראה איפה אני נמצא בו, לדעתי, כן, יש לנו עוד שבע דקות, אז אני אחכה לו. בסינגל קור, תראו איזה חזק אני, בסינגל קור אני, וואו, זה ממש מפתיע לטובה. בסינגל קור אני קרוב מאוד ל-AMD טרד ריפר, שזה מחשב מעבד מאוד חזק. הסיבה היא שבאפל, ההבדל בין המעבדים הוא בעיקר במספר הליבות, וגם אם אתה קונה את הדגם הכי חלש או הכי חזק, הליבות עצמן הן אותן ליבות, יש להן את אותה עוצמה בעיקרון, ולכן בפעילויות שהן פעילויות של סינגל קור, כאמור, לפתוח דפדפן, לפתוח זום, לפתוח וורד, והסנפינס, תחושת הזריזות והמהירות של המערכת באופן כללי, זה עובד כמו טיל בליסטי, גם ב-M1 2020. במולטיקור, מה לעשות, אני קניתי את המחשב הכי זול, הכי דק, הכי קל שלהם. ברור שאין המון ליבות ובביצועים שבאמת טוחנים את המחשב ומנצלים את כל יחלות הליבה, אז קיבלתי ציון שהוא, בואו נודה על האמת, די דרדלי. לא איום ונורא, בטח לא לביצועים שלי, אבל די דרדלי. וזה הכיוון שלכם. להריץ, לקבל נתונים, לצלם מסך, אם חלה שגיאה מאוד משמעותית, גם אחרי שחילצתם לכונן C את הקבצים, גם אחרי שניסיתם כמה פעמים ואתם מקבלים את אותו אירור שקיבל, אסור לי להגיד מי, אבל בואו נקרא לו מר ט', אז, כאלטרנטיבה, אפשר סרטון עם השגיאה. אני לא כותב את זה פה, חבר'ה, כי הסרטון עם השגיאה זו הקלה לחרבות ברזל, אבל אם מישהו יפנה אליי גם בפרטי או בהודעה למרצה ויגיד שהייתה איזושהי בעיה, אולי אני אלך למודעה רק לאתר של המתווה חרבות באמת. נכתוב לכם, שימו לב, בנדרש ספציפי שהוא נדרש חמש, מי שיש לו מחשב פח אשפה ואחרי כל ההנחיות מקבל ארור, יכול להעלות לי קישור לסרטון, שבו הוא מראה על המחשב שלו, לא לקחת סרטונים מחבר, אני אקרא אתכם. להראות מהמחשב שלו את כל התהליך הבסיסי הזה, שהוא מריץ, הוא מקבל את האירו, ואני אקבל את זה כי אני לא רוצה לסבך אתכם. באמת, זה אחלה כלי, יש לו חשיבות למדוד ביצועים, יש לכם חבר, הוא אומר לכם, תראו איזה מחשב קניתי, אני חולה על זה, אני מוריד את האפליקציה ואני משפיל אותו. <אד> כאילו, סליחה, כן? אבל אין מה לעשות. אין לי מכונית מהירה, לפחות אני נהנה מזה שאני בא עם מקבוק ער מאפן ובסינגל קור אני טוחן לו את הצורה, למרות שהוא שילם 6,000 שקל על מחשב. מעניין. זהו לגבי אני הוציאו. אז ניתן, אני אותך באמצע, אבל ברגע שזה מסיים להוריד, מה זה אמור לעשות? רק עכשיו סיים להוריד? לא, זה סיים לפני, אבל דיברת... לא, אבל סיים רק להוריד את הקובץ? לא, זה סיים לעשות את מה שאמרת לי, את החלוצה. אה, את ההרצה. כן? כן. יש כן. לך ציון? מה יש לי? ציון? קיבלת ציון כמו אצלי, כזה? לא, לא, זה לא פתח לי כלום, בגלל זה אני אומרת, זה פשוט נעלם. יאהה. Yeah. ואת פתחת אותו לכונן C? העתקת את התיקייה לכונן C, כמו שהראינו? לא. אז תעתיקי לקונן C, כי לדעתי, תקני אותי אם אני טועה, אנחנו עשינו את החילוץ של הקבצים לדסקטופ שלך, נכון? לאיזו תיקייה בדסקטופ. אין, יש מצב. אז אם את רוצה, את יכולה לשתף או שבהפסקה, אבל בגדול את צריכה לקחת את התיקייה שכיווצת, לעשות עליה העתק, את התיקייה ששחררת לתוכה את הקבצים, לעשות העתק, לגשת לכונן C, ממש ל-C הראשי אפילו, ולעשות הדבק שם. כי בזכותכם אני גיליתי, אני לא ידעתי את זה, כי אני לא עובד עם Windows, בזכותכם גיליתי שבהרבה מקרים זה לא נפתח משום מה כשמשחררים או מחלצים את הקבצים לדסקטופ. התיקייה שבה מופיעים כל הקבצים חייבת להיות במקום יותר סטנדרטי כמו קונן C למשל. אז תנסי את זה. זאת אומרת, יכולה, ואז נראה. תודה רבה לכם. יכול להיות כאילו, ללכת של מרטט, אבל לפחות נלך צעד צעד בבקרת ההפעלה, כן? אתה עוד שאלה ברקע? זה קורה בגלל שיש עברית בנתיב של ה... נכון, נכון. אני אגב, מהסיבה הזו, כל התיקיות שלי באנגלית בפער, כאילו, אין אצלי, אולי יש כמה תיקיות ישנות שלא שיניתי להן שם. ודרק עם אנגלית. תתרגלו, אתם גם ככה בהייטק. עוד דקה אתם תהיו בחברה, מה אתם תעבדו עם עברית? נראה רע, חבר'ה. הגיע הזמן, הגיע הזמן, רבותיי, אתם בהייטקס. אתם לא מעבירים קוד, אתם דליבר קוד, ככה זה. התחילו עם TQ באנגלית, זה מה יש. זהו. אז הורדתי, הפעלתי. וואלה, באמת הצליח. יאיי, תריצי, תראי כמה תקבלי. בטח שם תדדי בתחתית הרשימה שם, ביחד עם מחשב של האדם הקדמון, נראה אותך שם בציונים. עכשיו, את יודעת, יש את ה... את לא מכירה, כי את לא מהדור הזה, את צעירה. אבל בדור שלי היה כמו חשבונייה כזו עם חרוזים. היה לנו מכולת של זה. הייתה לנו מכולת, זה אשכרה שנות ה-80, ככה זה היה עובד, זה קטע מטורף. הילדות שלי זה מופע שנות ה-80, מי שמכיר. והיה שם מכולת של הגרוזיני ומכולת של העיראקי. באמת, ככה קראו להם. זה היה שם בשכונה. וכשהם היו רוצים לעשות לך חשבון, הם היו משתמשים בדבר כזה. ואני לא צוחק, אני אראה לך. את בטוח לא מבינה על מה אני מראה לך, תראי. כזה. בטח כסף... שאני מכירה את זה, היה משחק כזה. את מכירה? כן. הם היו עושים חישובים עם זה. זה עצוב, אבל כן, אני מכירה. של העוטף, וזה. מה שקרה? מטורף. אני, אגב, ברוב חוץ-ספתי לא יודע איך משתמשים בזה, כן? אולי אפשר היה לפתוח קורס. אבל הם היו טק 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 מעבירים, אוקיי, קיבלתי 500 שקל, אני מחזיר את הזה, מריץ את ה... יכול להיות שהוא גם עבד עליי, יכול להיות שהוא חרטט אותי, יכול להיות שיכולתי לקנות עוד דירה אם הייתי זה, אבל טק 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 טק, מטורף. אז זה מה שהיה. עכשיו, למה אני אומר... זה ממש משחק של ילדים עם זה הזוי. <laughs> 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 מאוד יכול להיות שאם אני מריץ סינבנץ' על המחשב הזה <laughs> <laughs> ועל שלך, זאת אומרת. עכשיו אני חייבת לדעת מה יצא. אני לא יכול. זהו. אז תודה רבה בהקשר הזה. בסדר גייס? פחות או יותר? כמובן חלק לא יכולים להריץ אולי עכשיו, אבל בגדול זה הכיוון. אם זה בסדר, אולי... כן בבקשה יש לי ציון אה נו כמה אתה יכול לשתף לי אם לא מפריע לך? 145 245 במולטי או בסינגל? במולטי תשמע תגיד לך את המכשיר מה? אני קיבלתי 556 זה טוב? וואו במולטי? בבולטי, כן, אני יש לי M2. אתה מבין? את הרמה גבוהה. איפה הבחור של ה-250? מקום שבע, בבאה. לא, רגע, הבחור של ה-250, מי זה היה? אופק, אופק, 245. ומתי קנית את המחשב? לפני שלוש שנים. אה! לא נורא, זה בסדר. חשבתי שקנית אותו חדש. ללימודים, הכל בסדר. אתה יותר איטי ממני באזור 25 אחוז, אבל אפשר לחיות עם זה, אפשר לחיות עם זה, זה בסדר. וזה במולטי, מעניין כמה תקבל בסינגל. לדעתי הסינגל שלך יהיה בסדר דווקא, אבל בוא נראה. אתם, אתה עשית סינגל איזה M2? כן. לא, בסדר. תשמע, בסינגל אני במקום טוב, אחי. אני אראה לך. בוא נעשה גם סינגל, בוא נראה. במולטי הייתי אה, במקום לא אכילאית, כי שוב, זה לא מאבד שהוא מוגדר כפרו, אבל תראה בסינגל, אמנם הוא לא סיים. תראה, נמצא מקום טוב. אצלי, הכי טוב... בסינגל, זה... אחי, אני מעל אינטל אה, i9 שולחני, דור 9. חזק מאוד. בסינגל אני מעל טרד דריפר, דור 2. אני מעל מחשב של זיון, דור 3. לא רע, אני טיפה מתחת ל-1280 פי כנראה, אני, אני נק טו נק אליו, אבל אני מעליו? הנה, עברתי אותו כמו נינג'ה. וכל זה במקביל לזה שאני עושה סטרימינג בזום, שיש להם, uh, זה מעיב קצת על ביצועי המערכת, בסדר? אפילו שזה סינגל, אז הוא בטח לוקח את הליבות היותר פנויות. בקיצור ולעניין, איי-לבל. בסדר? אם אתם תעשו, בטח תקבלו פח אה, אשפה, אבל בסדר. אה, אנחנו עוד ש... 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 כל עוד יש לכם מחשב מספיק חזק כדי להריץ סיני בנץ' ללימודים, לאופיסים, לבישומים משרדיים, אני דווקא רגוע, גם אם קיבלתם 250 או משהו כזה. אני יותר דואג למי שמתכנן להשתמש במחשב שלו כדי לעשות דאטה אנליטיקס מאוד מורכב בביזנס ולפתוח במקביל דוקרים וקונטיינרים ולא יודע מה והסינבנג' אפילו לא עובד. כאילו... אלא אם כן אתה עושה עבודה על רימורט, הייתם יודעים, היום אתה לא חייב לעבוד לוקאלית. אתה יכול לעבוד על... לפתוח חשבון בגוגל ולעבוד על המשאבים שלו, אבל זה יקר. אבל אם אתה עובד לוקאל, זה בעייתי. אני איתך או איתך. שהוא התחיל לדבר. כן, okay, אני... אם אני אקח אל... את המחשב לחברה עצמה, אין מתושים כמו סדר את זה? אם קנית מחשב לחברה? לא, אם אני אקח את המחשב לחברה. Mm -hmm. למה שהם יסדרו את המולטים? אה, אתה אומר על ה... תזכיר לי, אני פשוט לא עוקב אחרי השמות. אתה היית זה עם ה... הא... אירו או עם הציון? כן, הנ... עם ה- אה כמה זיכרון... טוב, צריך לראות את המפרט שלך. אתה יודע איך להגיע למפרט? אתה הולך למחשב שלי, לחצן ימני מאפיינים, מיי קומפיוטר, לחצן ימני מאפיינים, שלח לך סקרינשוט בקבוצה, או בפרטי בצ'אט, אני אסתכל. כי למיטב זיכרוני הוא כתב שאין לך מספיק GPU memory. ויכול להיות שפשוט... אם אתה תעשה ריסטארט ותפעיל מחדש את הכל ועניינים, אולי זה במקרה כן יעבוד ויכול להיות שפשוט המפרט חלש מדי, אין מה לעשות, זה קורה. היה לי מישהו שלא משנה מה הוא עשה, הוא לא הצליח להגיע להפעלה ושוב, בגלל שהוא לא היה בקבוצה הצבאית, הוא ריצה לבן של 2023 ששם דרישות החומרה היו יותר פשוטות והוא הצליח להריץ. אתה גם יכול לעשות את זה אם אתה רוצה, אם אתה סקרן, אבל אני לא דורש את זה כי כאמור חרבות ברזל. אתה מוזמן לחצן ימנים מאפיינים, נראה איזה מחשב יש לך, איזה מעבד, כמה זיכרון, ולפי זה נראה אם זה הגיוני שלא קיבלת ציון. אני לא חושב שיש כאן עניין של לפנות לחברה, כי בהינתן שכל שאר האפליקציות עובדות ואין לך שום בעיה חוץ מסינבנץ', קשה לי להאמין שהם יבואו ויגידו בואו נתקן לך משהו. כי בסך הכל זו תוכנה מאוד כבדה, שמודדת ביצועים, והיא עשויה שלא לרוץ פרפקט על כל המחשבים. תלוי כמובן במפרט, כן? אם הייתי קונה M2 כמו של חברנו, ולא היה רץ לי, הייתי חוטף ג'ננה. אבל... אוקיי. תחתור שנייה לשלבים? מחשב שלי? כן. מה לעשות? סליחה. אה, לחצן ימני, על המחשב שלי ומאפיינים. קצת ימני או דאבל קליק, אתה יודע, שאני פותח את האופציות. כן. Yeah. המאפיינים, אז אתה עושה screenshot, אתה שולח, שאתה יכול גם להגיד איזה מעבד בדיוק, כמה זיכרון בדרך כלל יראה לך, כל מיני דברים כאלה. לפחות זה מה שאני זוכר ב אחת מה... באמת, שווה לי אולי להתקין virtual משין לאבא. רק כדי להראות לסטודנטים, אני מתקמצן על ה-SSD להתקין virtual machine, כי אני לא נוגע בווינדוס בכלל. אבל אולי בשביל הסטודנטים של רובם של ווינדוס, באמת זה יותר חכם לאבא להתקין את ה-EM בכל זאת. ואז למחוק אותו קיבינימט בסוף הסמסטר, כי אני אפל פן I'm an Apple Fanboy, בוי, טה-לי-לי-ל-ל-אם. אמן אפל פן צי טה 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 אני חושב שזה זמן טוב, תגידו לי מה דעתכם, לצאת להתרעננות קלה אולי? לא נשאר הרבה דרך אגב, אבל... טוב, אז אם אתם לא מתנגדים בהמוניכם ולא אומרים, לא, שי, רק לא הפסקה! לא, לא לא יכולים הפסקה. איך ניפרד ממך, שי? אני לא יכול. תראה, היד שלי יוצאת להמשיך לעבוד על העבודה הזאת, תראה. אני חייב להקליד את העבודה עכשיו, שי. אז אם אתם לא במצב הזה, אנחנו יצא להתרעננות, וכאשר אנחנו נשוב בשעה... בואו נהיה נדיבים, נכין את הקפה בנחת, חמישה לעשר, בסדר? סיוסון. וגם זה ייתן לי זמן להסתכל על התוצאות. יופי. אז סיימנו גם את הפרק של הסינבנץ' בעיקרון, נתנו כלים ל... הרצה של זה על וינדוס, כולל טיפים וטריקים מסוימים, ואפילו אמרנו שלחבר'ה אהובים ואהובות בחרבות ברזל, אם אחרי כל הבלגן, אם לא רץ, אז אתם מבצעים את הסרטון, עושים לכידת מסך ומצלמים אפילו עם האייפון את כל התהליך שעשיתם כזה וזה, מעלים לי קישור אליו, ואני אתחשב, כי העיקר זה לנסות, בסדר? מקווה שגם תמצאו פתרון, תצליחו להריץ, אבל אני לא רוצה שזה יהיה הדבר שחלילה ייצור לכם לחץ, יעכב הגשה וכן הלאה. היי, hey, אופק. נראה מה אופק מראה לי פה. Hmm. אופק הוא עם i7 מסדרה h, והוא עדיין הרבה יותר חלש ממני. קטע. אתה מחובר לחשמל אופק? כן. מעניין. טוב. תוצאה מעניינת. היא לא חלשה, אבל בהינתן שאתה סדרה H, היא מעניינת אותי מאוד. טוב, מעניין. עכשיו, דבר אחד קטן נוסף לגבי הבנצ'מרקים, לדעתי ציינתי את זה, אבל בואו נוודא שזה בולט מספיק. חלק מכם מבצעים את העבודה בזוגות. רגע. איפה זה? איפה זה? טה-דה-דה-דה-דה אגב, אני רוצה שתמצאו לי את השיר הזה, בבקשה, אני לא יודע איך קוראים לו, אתם מכירים את השיר הזה? שהולך טה דה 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 ככה רציף. אם מישהו מכיר, שישתף אותי, בבקשה. טה דה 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 כזה מוזר, קווקזי או משהו, טה דה דה עכשיו, אם אתם מבצעים את העבודה הזו בזוגות, בסדר? אז אתם צריכים שכל אחד מחברי הצוות יבצע את התהליך הזה. כי כל הקטע פה, צריך להדגיש את זה כנראה, כי כל הקטע פה בעצם אה, לבוא ולייצר את ההתנסות האישית שלכם, אתה מבין? זה לא הקטע של רק לעשות וי וזהו, זה שבן אדם ידע איזה מדד ביצועי מקובל למחשב, האם הוא הגיוני, טה טה טה, זה נחמד לדעת, באמת. זה לא משהו כללי יותר כמו הפרקים הקודמים, שאני אומר, כתבתם ביחד, הבנתם את העיקרון, הכל בסדר. ולכן זה גם לא קשור בכלל לחברה ולבלגן קודם, וגם כמובן בגלל שצריך חווה דעת אישית, אז כל אחד מחברי הצוות יעשה זאת, בואו נרשום, אם אתם. שי. כן. מתי כבר אפשר להגיש את העבודה? אתה יכול להגיש אם אתה רוצה, אין בעיה, התיבה פתוחה לדעתי. אה? אם אתם מגישים אה? בזוגות, צריך להיות פלט, מבחינת מועד הגשה מאוחר קצת יותר, אז נדבר על זה אחרי המפגש הבא, אבל בגדול אתם כבר יכולים, כלומר המטרה העיקרית זה שתעבדו ותגישו מתי שיוצא לכם לפי ההסברים על כל שיעור, אם אתם מגישים בזוגות צריך להיות פלט נפרד לכל אחד מחברי הצוות, בסדר? כי <אז> זה נחמד, שוב ואם לאחד מהם לא מצליח, אמרנו מה עושים סרטון שבא ומציג את התהליך עם הכשל ואני אתחשב. סביר מאוד להניח שאם זה שני חברי צוות, לפחות לאחד מהם זה יסתדר, והשני מקסימום יעלה סרטון ויבכה בלילה. יופי. עכשיו אני עובר לנדרש האחרון. הנדרש האחרון הוא נדרש שלא מלחיץ אותי כי בינינו הוא נדרש old school, הוא נדרש של עבודות של פעם. הנדרשים הקודמים עסקו ביישום המושגים שנלמדו על חברה שהיא חברה אמיתית, ולכן אתה צריך לחשוב, לקרוא על החברה, איזה משימות היא עושה, מה יכול לעזור לה, כן? וזה טיפונת מורכב. נדרש חמש ביקש מאיתנו לבצע פעולה טכנית מאוד, אבל עדיין. ברמה אישית, פרסונלית, בדיקת ביצועים, השלכה מעשית על משהו, זה גם מאוד נחמד. אבל <coughs> כשאנחנו מדברים על הנושא האחרון של העבודה, שנקרא בלטינית, פינה עסקית, בי-איי, שזה הנדרש האחרון, כי נדרש שבע, אתם לא חייבים לפתור, זה לפעול באופן כללי ולהסביר ברוחבי, לא בפרטני לחברה, לא בפרטני למערכת מחשב, לא בפרטני ללקוח וכולי, מה הכלי הזה ומה הוא מתאר. ולכן מה שאנחנו נעשה עכשיו זה סקירה מאוד קצרה של הנושא, ועם זה נסיים. בוא נראה. אוי, טדי היקר. טוב, אז מה שנקרא, תתכונן לסרטון. ולגבי זה שזה לא עובד uh, באופן כללי מבחינת המחשב, אז אולי באמת תתייעץ עם התמיכה שלהם. אני לא יודע להגיד לך מה ההסבר מעבר למה שעשינו, אבל מבחינת העבודה שזה לא ילחיץ אותך. עכשיו, אני הולך הרחק הרחק מעבר להרים ולגבעות, עד שאני מוצא את הנושא הספציפי של בינה העסקית. אוקיי. הנושא של בינה עסקית, חבר'ה, הוא נושא מאוד uh, משמעותי בעידן המודרני. אנחנו לא יכולים להיכנס אליו לעומק בצוק הזמנים והיריעה, כי אני רוצה שנעיף את זה היום. יש לנו זמן עד עשר וחצי היום, נכון? אני לא טועה, אנחנו לא עשר ורבע. אם אני, אנחנו עד עשר ורבע ואני מסטול, אז תגידו לי. בגדול עד עשר וחצי, יש לנו זמן, נספיק, נסגור אותו, שתוכלו כבר לסיים את העבודה. אבל בגדול, שועדה בינה עסקית. עזבו את האינדקס, בואו נעבור על מה שהכי חשוב. בינה עסקית מה זה? זה כל התהליך של איסוף, עיבוד, ניתוח נתונים, כדי לקבל החלטות, אבל החלטות עסקיות. בסדר? עכשיו, רוב מערכות המידע הן קשורות לקבלת החלטות עסקיות, אין עוררין על כך, וזה נכון. אבל כשאני מדבר על BI, אז אנחנו רוצים לדבר על... תהליכי העיבוד והתוצרים, זה מה שמעניין אותנו. לא נעבוד על ארכיטקטורה בכלל, נדבר על תהליכי עיבוד ועל תוצרים, נגדיר את התהליכים שמערכת עוברת, שייקה, כדי להיות מסוגלת לעבד נתונים בפורמט של בינה עסקית, מה שאשכרה עוזר בעולם המודרני לקבל החלטות. אנחנו נדבר על המשמעות של ETL, בטח חלק מזה אתם כבר דיברתם אולי בקורסים אחרים, אבל אם לא, לא נורא, נציג במשמעות בסיסית, והמשמעות של ויזואליזציה. ETL וויזואליזציה. עוד פעם, שי, בינה עסקית מה זה? על מה אתה מדבר איתי עכשיו? בינה עסקית זה תהליכים שמבוצעים כדי לייצר מידע שתומך ספציפית, פרטנית, בהחלטות עסקיות, והוא משתמש. בתהליכי ETL, שתכף נדבר עליהם, וויזואליזציה. המחשה הגרפית, תכף נדבר גם על זה. אגב, ETL זה מה זה חמוד? נשמע כמו שם כזה יפה, נכון? E.T. האל. ואז אני אומר, שו עד ה-ETL, על מה אתה מדבר איתי? כי אתה עכשיו אומר שאתה רוצה שנסכם את המושג הזה, בינה עסקית. לתוך העבודה. אתה לא רוצה שאני משהו, אתה רוצה שנסביר, אז בוא תסביר לנו שאנחנו נסביר חזרה לך. זה כמו לופ, נכון? לולאות, עשיתם בתכנות? שי מסביר לכם, אתם מסבירים לי. שי מסביר לכם, אתם מסבירים לי. אז המושג ETL הוא ראשי תיבות של אקסטרקט, טרנספורם ולורד. שהם התהליכים העיקריים במערכת סגורה או מערכת כללית כזו של בינה עסקית. מה זה אומר, האקסטרקט, טרנספורם ולואוד? אז ככה. ניתן כאן אלגוריה, סוג של משל, דמיינו שאתם נמצאים במטבח, כמו אלמוג וקנין. לא יודע אם אתם מכירים את אלמוג וקנין, הם תמיד במטבח שם, אתם לא, לא יוצאים החוצה, לא מוציאים את האף החוצה. ואתם צריכים לקחת את מצרכי היסוד לטובת תהליך הבישול, בסדר? כל אחד, כל מצרך יסוד, מקום אחר, רסק, שמן, שום, פיקי, פיקי, פיק, אוקיי? Okay? המונח אקסטרקט לגבי דאטה משקף את איסוף המצרכים הללו, את איסוף המידע. אתה תגיד, לא הבנתי, שי, מה, מה אתה מדבר איתי עכשיו? אוכל, מה אוכל? אומר לך, אחי, תקשיב, בביזנס מודרני, המידע שקיים, הוא קיים במלא מקומות. הוא קיים במערכות הארגוניות, בדאטה בייס ארגוני, חלק ממנו קיים באקסלים, בקבצים, במערכות ישנות. מערכת BI מודרנית יודעת לבצע אקסטרקשן, מיצוי של מידע ממקורות שונים בהקשר הזה, וכמובן שזה מאוד חשוב, כי תובנה עסקית צריכה להישען על, בהרבה מקרים, כן? תלוי בקונטקסט, על מידע שמצוי במקומות שונים בהתאם לארכיטקטורה של המידע הארגוני. יכול להיות שזה כאן, יכול להיות שזה שם, מה משלב את זה ותכלס נותן לי את מה שאני צריך, זה חלק מהעניין של BI, חלק קטן. once יש לי את המיצוי של ה... לא נגיד מאפיינים, זה כבר משהו קצת אחר, את המיצוי של המידע, את האקסטרקט, ושוב צריך לדעת תיאורטית, לתאר לי את זה מאוד תיאורטית במילים אחרות, אני עוברת לטרנספורם. ומה זה טרנספורם? זה בעצם בגסות רבה העיבוד, כי... האקסטרקט זה כמו איסוף המצרכים, וטרנספור אומר, אתם עדיין במטבח, אבל סביר מאוד להניח שאלא אם אתם בשלנים גרועים כמוני, אתם לא תזרקו את כל המצרכים על צלחת, כמו שאיתי אוהב לעשות, בסדר? אתם לא מכירים את איתי ישראל, אבל איתי אמר לי שאיך הוא מרכיב מנה של פסטה, הוא שם פסטה יבשה על צלחת, ליד זה שם קופסת רסק עגבניות ומביא לאורחים. עכשיו אנחנו טוענים שזה לא מאוד יפה מצידו של איתי לפעול כך, בסדר? אתה תרצה לבצע עיבוד של המצרכים או בהשוואתיות לעולם האינפורמציה, עיבוד של המידע. כאן נכנס המונח טרנספור שמתאר בגסות רבה את כל הפעולות שמבוצעות כדי לנקות. לנקות זה אומר חלק מהנתונים מלוכלכים, שגויים, חסרים, לנקות, לארגן ואולי לעשות עליהם עיבוד מסוים, שינוי מסוים, לא ברמה של מניפולציה או שקר, אלא פעולות נדרשות כדי שיהיה אפשר באמת להריץ עליהם את הבקשות לניתוח או שליפה רלוונטית, בסדר? אז לקצוץ בצל או לקצוץ או לחלק נתונים, לטבל כמו להוסיף ולבחון את מהימנותם ולבשל, זה בגדול. לבסוף, once המערכת מיצתה את מקורות המידע הרלוונטיים לתהליך הבינה העסקית, איבדה אותם למטרות הנדרשות, נשאר רק העניין או רק הפעילות של לואוד. ולואוד בגסות רבה זה כמו צלחות של מנה יוקרתית במאסטר שף. בעולם ה-ETL זה אומר, איך אני טוען את המידע הרלוונטי לטובת המשתמש, אחרי שהוא כבר עבר טרנספורם וכולי, באופן שבו אני אשכרה יבין מה קורה בתור יוזר, בתור משתמש קצה. מאוד דומה כאמור לעריכת שולחן ולהגיש את המאכל בצורה נורמלית, ולא סתם לזרוק אותו על הפרצוף שלך, כמו במסעדות שלי על שנים. עכשיו, אם זה נשמע טיפה מורכב או כללי, ואם המשל של המטבח והתהליכים שהוא עובר כסוג של בבואה או משל, לעולם שלי תהיה לזה כללי מדי, אני מסכים. הקורס הזה, גם לקבוצה המלאה, הוא לא קורס בבנייה ואפיון של מסדי נתונים. אנחנו לא באמת צריכים בקורס הספציפי הקטן שלנו להבין איך המנוע הזה עובד, וזה גם תלוי ביישומים שאותם אני רוצה להפעיל והארכיטקטורה שבבסיס המידע הראשוני בארגון. מה שצריך להבין בסיסית, וזה מה שהייתי רוצה שנשקף גם בעבודה, זה שאותם תהליכים מורכבים של לקבל איזשהו פלט דוח, שנשען על הרבה מאוד אינפורמציה מורכבת בארגונים, שאנחנו מקבלים אותו כמובן מאליו, כשמדובר במערכות גדולות, כשמקורות המידע מגוונים, כשתהליכי הניקוי וההכנה הראשונית של הנתונים המורכבים, זה די מדהים לראות איך כל זה עובד במערכת עסקית מודרנית. אז זה לגבי ETL, העניין של סוג של שליפת המידע, ניקוי ועיבוד בסיסי, ואז צלחות והגשה בפורמט שמתאים למשתמש. זהו עולם ה-ETL. ‫רשום את זה, ארוך מדי לא קראתי. תהליך. ETL מציג את שלבי איסוף המידע ממקורות מגוונים, במערכת העסקית לצד עיבודם כנדרש ויצירת תוצרים למשתמש הקצה, יוזר שישרתו אותו בקבל, לתמיכה בהחלטות עסקיות וכמובן יכולות להיות הרבה טכנולוגיות תומכות, כן? קשה לחשוב על בינה עסקית בלי AI וכן הלאה אבל שוב, לזה אנחנו לא ניכנס בסד הזמנים. אז זה אחד. הבנתי שם, מערכת uh, בינה עסקית, בגדול אני אדבר שזה עוזר לעסקים, מוציא מידע, תומך בהחלטות, תאר לך קצת את ה-ETL במילים שלי ככה, ואז מה? פה. Oh. וצריך להכיר עוד מאפיין שהוא אחד מאבני הבניין של מערכת BI, בינה עסקית מודרנית. וזה המושג שהוא כמובן לא ייחודי רק ל etl ויזואליזיישן, ויזואליזציה בשפת העם. ויזואליזציה. אנחנו טוענים שבהרבה מקרים מערכות BI מציגות מידע מורכב. כשמציגים מידע מורכב, בהרבה מקרים לא נוח לקבל אותו דווקא בטבלה, או כרשימה של נתונים, זה לא תמיד מספיק ברור. לעתים נרצה, בהרבה מקרים נרצה, ברמה ניהולית, המחשה חזותית או גרפית של ממצאי המידע, בתמונות, בגרפים, או בכל אמצעי חזותי אחר. חשבו למשל על מצב שבו מוצגים בפניכם ערימות של נתונים על מכירות, או ממצאים מפורטים של סקר לקוחות. אין לי כאן תמונת אילוסטרציה כמו שרציתי, אבל אתם סולחים לי. זה יכול לבלבל כשמציגים את המידע, תחשבו שנייה, בטבלה גדולה כזאת ארוכה. כמו להבין פה מצרכים שאין קשר ביניהם, ולנסות להבין מה המאכל, מה המבשלים פה, מה, לאן זה הולך. ויזואליזציה היא סוג של... מבחינת ה... מי שמתכנת את הפלט הוויזואלי, זה יכול להיות שאפשר להסתכל עליה למרות שיש פה סטנדרטיזציה מסוימת, כמעט כאל סוג של אומנות, כי... איך אתה מייצג בצורה ברורה, חזותית, לטובת התרשמות מהירה, נתונים מורכבים בצורה שהיא זמינה למשתמש, עם גרפים רלוונטיים, תרשימים רלוונטיים, תמונות רלוונטיות, כלים, זה בהרבה מקרים גרפים, בואו נודה על האמת, אבל יש גם כלים אחרים. זו גם הסיבה שיש לכם קורס שלם בוויזואליזציה, כי העולם הולך לכיוון הזה כבסיס לקבלת החלטות. כל אפליקציה, אפילו אפליקציות למישור האישי, כמו רייזאפ וכאלה, אפילו כשאתה נכנס לבנק, אתה כבר לא מקבל רק כמו אותו. כשאני נכנסתי היום בבוקר לפועלים, כדי לראות כמה כסף אני מקבל מכם, וישר אני רואה בוויזואליזציה, כמה המשכורת שלי, כמה הייתה חודש קודם, איך אני בהשוואה. לא צריך להיכנס לעו"ש ולבדוק בטבלה הארוכה הזאת. נייס. Nice. עכשיו, בדרך כזו, דרך ויזואליזציה, גרף, תרשים, לא צריך להכיר את הסוגים, יהיה לכם קורס על זה. אז אני מבין שמערכת בינה עסקית נותנת כלים שהם יותר ברורים לקבלת החלטה מאשר המידע הגולמי ספציפית, בסדר? אז זהו. אם יש לי ויזואליזציה, זה מסייע למידע להיות מזמין יותר, יותר בא לי עליו ואומר תראה, תראה את הגרף. מובן יותר, ויאפשר לייצר את הסיפור הכללי של מה שקרה בצורה יותר ברורה. טוב, הבנו את זה, אני לא עשיתי ויזואליזציה, רציתי לעשות תמונות ולא עשיתי, אבל הבנו את הכיוון. ETL, התהליך המכני של הנתונים וגרפים, ויזואליזציה, nicely done, המשמעות ברורה, יש לכם את זה במחברת, זה הסיפור. עכשיו, כאן יש דוגמאות למערכות BI, לא שאלתי על זה במטלה, על מערכות בתעשייה, אבל זה קיים פה. כאן יש כל מיני תרגילים שעשיתי עם הקבוצה כדי לראות שהם מבינים את המושגים. ולסיום סיומת, יש לנו את הנושא של מערכות BI בפעולה, יישומים עסקיים. ובהקשר הזה, אני רוצה שנכיר רק עוד שני מושגים בקטנה, ובא יושייקה, ארי ודרצ'י, KPIs ודשבורד. דשבורד מושג מאוד חשוב, זה מושג שהמשמעות שלו היא מעין לוח מכוונים, כמו במכונית שיש לך את הספידומטר וזה, אבל זה לוח מכוונים מתוחכם יותר, שמציג אינפורמציה חשובה ומשמעותית במבט מהיר. תראה, תראה, לא הבנתי כלום. אז הוצאתי כאן פלט של מאוד פשוט של ויזואליזציה, שמראה את היקפי המכירות, איפה אני נמצא ביחס לחודשים קודמים, שמראה... סוג של נתונים על השינוי במכירות ביחס לחודש קודם וביחס לשנה קודמת וכמובן פילוח של המכירות לפי חודשים, סוג של אמצעי המחשה ויזואליים למה שקרה, בסדר? עם כל מיני מדדים לסוגיהם. אז לוח המכוונים הזה הוא בעצם כלי שברגע שאני מתחבר למערכת מסוימת ולא משנה איזו, אז אני מיד מקבל לפנים בצורה ברורה את אותם מדדים החשובים ביותר עבורי. יש להם כל מיני מאפיינים, כמו זה שאני יכול בתוך התרשים הגרפי הזה שאני מקבל, הדשבורד הזה, <coughs> לבצע התאמות של המידע, מה יוצג לי, איך יוצג לי. העובדה שהמידע שמוצג מאחד את כל הסוגים העיקריים של המידע בנקודה אחת, ובעיקר, אם הדשבורד הזה בנוי נכון במערכת מידע שהיא מסוג בינה עסקית, אז אנחנו גם נצפה שזה יוצג באופן שיאפשר הבנה מאוד מהירה, לא משהו מורכב. אתם איתי? דשבורד לא אמור להיות משהו, תחשבו על הדשבורד במכונית, בסדר? נניח שבמקום להגיד לכם מה המהירות שבה אתם נוסעים בצורה ברורה, הדשבורד היה אומר, אם אתה תיסע לבנימינה, אתה תגיע בתוך שעה וחצי. ואז היית צריך לבוא ולהגיד, שנייה, אז באיזה מהירות אני נוסע, אם יש לי מאה קילומטר לנהוג, ובעצם עכשיו השעה בעייתי. At a glance, מאוד מהיר, מאוד ברור, בהקשר הזה. וזה אחד הפלטים הספציפיים של מערכות BI. עוד פעם, שי, BI אוסף את המידע, מאבד אותו וכולי ETL. והוא יודע להציג מידע, גם טקסטים, גם טבלאות, גם גם גם. הוא יודע לערוך ויזואליזציה, הוא יודע לייצר גרפים רלוונטיים וכולי, אבל הוא גם יכול, כחלק אינטגרלי מהמערכת, לייצר מעין לוח שמתעדכן בזמן אמת עם המידע העסקי החשוב ביותר. וזה מגניב גם. אז זה לגבי הנושא. של דשבורד. מושג אחרון ודי, מבטיח, זה KPIs. KPIs זה בעצם אומר מה הם מדדי הביצוע העיקריים של הארגון. זה Key Performance Indicators. כשאתה מדבר על KPIs, אתה לא רק אומר מה קרה בארגון, לא. אתה מגדיר לארגון יעדים ומדדים, ואתה או את, מערכת הבינה העסקית מסוגלת לספק מידע מאוד ברור לגבי איפה הארגון נמצא ביחס לביצועים או ביחס למדדים הללו. למשל, אם אתם רוצים לצמוח ברמת המכירות, נכון? אז ה-KPI, ה key Performance Indicator יהיה רמת המכירות הנדרשת, או רמת המכירות של המתחרים, או רמת המכירות בשנה קודמת, אתה קובע את היעד ומציג כל העת במערכת בינה עסקית בגלל היכולת שלה לסנכרן מידע בצורה מאוד ברורה, את המיקום שלך ביחס ליעדים הללו. עכשיו, כאן אני כתבתי שלושה רכיבים נוספים של מערכות או תצוגות KPIs, תצוגות של מדדי ביצוע. הם כוללים בהגדרה טבלאות מרוכזות, את המדדים ואת הקשר למה שהחברה מנסה להגיע אליו. וכאן אני תיארתי את זה יותר בקצרה. ואם זה נסיים, בשיעור הבא אם צריך, נפתח מזה ונרחיב, אבל לאט. KPIs, מדדי ביצוע, הם מדדים שיוצאים מנקודת הבנה מאוד עמוקה של מטרות החברה ויעדיה, כי אני מגדיר מה המטרות וכולי לפי אילו נתונים הן נמדדות. מחלקים את זה למטרות פונקציונליות, ויודעים להציג בתוך הדשבורד, או במקום אחר, תלוי במקרה ואיך אתה בונה, את העמידה היחסית ביעדים או את המרחק מהם בכל רגע נתון על פי המערכת, כך שכל מנהל וכל אחד שעוסק במדידת הביצועים יוכל בזמן אמת לראות, ‫להיות עם אצבע על הדופק ולראות מה קורה, ולפי זה להחליט איפה אולי אפשר לשפר את המדדים. זהו בעצם, מבחינת החומרים המחייבים למטלה, אל תדאגו, אני יודע שאת הסוף עשיתי בריצה קלה, ואני יותר מאשמח לעזור לכם בהקשר הזה גם בשיעור הבא, אבל שוב, אני מזכיר לכם שלגבי הנושא הזה, של בינה עסקית, גייז וליידיז, אתם לא צריכים לבוא ולהמחיש את זה על החברה שלכם, אלא לספר במילים שלכם, לא בקופי-פייסט, מה בינה עסקית אומרת, על פי העקרונות שמנינו, עיקרון ה-ETL, עיקרון הוויזואליזציה, דשבורדים ו-KPI, נגמר הסיפור. זהו. תודה לא, רבה לך. הייתי שמח להישאר איתכם עוד קצת, אבל לדעתי אתם חייבים הפסקה, אז יש לכם את השיעור הבא. אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית לנוכחים באולפן. אני לא בורח אם מישהו רוצה להישאר איתי ולשאול אותי משהו בהפסקה. אבל מפגש הבא אנחנו כבר נמשיך ונתקדם בעבודה שלכם, נראה איפה אתם, אז תעדכנו אותי ושיהיה לכם טוב בסוף שבוע נטול בלאגן. תודה רבה. תודה רבה. תודה, תודה רבה. תודה רבה.